שלום רב. השתתפתי כאן בפנמה בחנוכת הבית של אחד מידידיי, ושם התבקשתי לומר דברי תורה, וסיפרתי מעשה שסיפר מורי ורבי הגאון רבי יצחק זילברשטיין שליט"א לפני שנים רבות. באחד מהקיבוצים של השומר הצעיר הייתה אישה שחיה עם בעלה, והם היו רחוקים מכל זיק של יהדות. יום אחד החליטה האישה, אנחנו יהודים, לפחות מזוזות צריכים להיות על פתח דלתות ביתנו. היה להם בית גדול בין כמה קומות, היא ספרה את כל החדרים, הגיעה למספר 13. היא ניגשה לקנות מזוזה, שילמה על המזוזות ובאה וביקשה מרב שיבוא לקבוע אותם בבית. ששמע את זה בעלה אמר לה, חלילה וחס לא יעשה כן במקומנו לקבוע מזוזות. התחננה אליו, אבל הוא לא הסכים. היא החליטה שילכו אל הרב ביחד. לזה בעלה הסכים. הוא אמר, אני אלך לרב ואני אסביר לו למה אנחנו לא רוצים שיהיה אצלנו מזוזה בבית. הם נכנסו לרב, הרב שמע אותו, ואמר, תשמע, מזוזה זה שלום בית. זה דבר שאמור לעשות שלום. בוא נעשה פשרה. בצד אחד יהיה מזוזה, בצד השני לא יהיה. אבל תבטיח לי שאתה לא נכנס מהצד שיש מזוזה. תמיד תקפיד להיכנס בצד שאין מזוזה, ואשתך מהצד שיש בו מזוזה. וככה הם עשו. הדבר עבד שנים רבות. לאחר שנים רבות, הבעל חזר בתשובה, ואז הוא בא אל הרב, הוא אומר לו, הרב, אני מבקש להזמין 13 מזוזות, שכן בצד השני של הדלת אין מזוזה. אמר לו הרב, תנוח דעתך. צריך מזוזה רק בצד ימין. ומה שעשיתי אז, זה היה בשביל להשכין שלום ביניכם. היה עוד מעשה בקיבוץ של השומר הצעיר, שהרבה מהבנים של המייסדים של הקיבוץ חזרו בתשובה, ואז הם עשו כנס. חברי מועצת חכמי השומר הצעיר התכנסו כולם ביחד וישבו, וכל אחד נתן עצה מה עושים, איך עוצרים את המגפה הזאת של החזרה בתשובה. ואז קם זקן הקיבוץ ואמר, אני אומר לכם, צריך לבדוק את המזוזות, משהו פה לא נורמלי. יהודי זה יהודי, יהי רצון שם שדי שומר דלתות ישראל, שישמור על כל עם ישראל, אמן ואמן. תודה רבה, שלום שלום.